דווקא לא ראה את הקו בפקק, אה? עם עומר יעל ו... יופי של פקק. מירן של פעם, הוא רק היה מסתכל, והייתי אומרת לו, מה אתה מסתכל עליה? הסתכלת עליה? הייתי שם את הסד של זה, של התאונת גב, נכון? כזה שלא יכול להסתכל לימין המצלמה. ככה, זה היה תופס אותי ככה, ואני העיניים ככה, ולא יודעת מה לעשות. ושאני לא אדבר על הרכב מימין. סליחה, ברק, גר, והיום כאילו אני יותר שלמה עם עצמי, וזה פחות מעניין אותי, כאילו, ולמה אני צריכה להיות ככה בלחץ עליו? נכון. היום אני בלחץ עלייך, תזהרי, אה?